Live my day as if there was no past. Doing it all night, all summer. Doing it the way I wanna. Yeah, I'ma dance my heart out till the dawn, but I won't be done when morning comes. Doing it all night, all summer. Gonna spend it like no other. אז היי, מה קורה? ותודה שחזרתם שוב לעוד סרטון שלי. אני מצטערת שלא צילמתי המון זמן. אני פשוט בצבא, ואני יודעת שזה לא תירוץ, זה לא תירוץ, אבל לא היה לי מתי ואיפה ואיך לצלם, ועכשיו סוף סוף יש לי תירוץ לעשות סרטון, וזה חזרה לבית ספר. אני יודעת שאתם חוזרים עוד חודש, אבל כן. ואם שמתם לב, אני מצלמת פעם ראשונה בחדר שלי, אז אם אהבתם את הרקע, תעשו לייק ותגיבו. ובעצם עשיתי קניות היום בחנות שנקראת מקס. חנות מאוד זולה עם דברים מאוד, המון דברים לבית ספר, לבית, לא לבית. חצי מהדברים שאתם רואים נגד המיטה עכשיו, בעצם מאותו חנות. זה לא איזה פרסום או משהו, באמת שלא. גם לי יצא רק לקנות לא מזמן מהחנות הזאת. וכן. עכשיו האתגר בעצם שעשיתי לעצמי היום, בתוך החנות הזאת, להגיע לסכום מסוים שהוא לא גבוה מדי ולא נמוך מדי, אז החלטתי שעד 150 שקל. יש לי גם פה קבלה להוכיח לכם בסוף שבעצם לא יצא יותר מ-150 שקל, אפילו פחות מ-150 שקל. אז שנתחיל. אז דבר ראשון שקניתי ומצאתי זה את הקלסר, שהוא קלסר כזה של ממש יפה. אהבתי את הצבע שלו, כמו שאני לא יודעת אם אתם יודעים, הצבע האהוב עליי זה ורוד, שאתם יכולים לראות, וגם מזכיר לי כזה טינקרבל, כאילו ידעתי את הטינקרבל, רק פשוט בטינקרבל השונה כזאת, לא יודעת. וכן, קלסר פשוט, אתם יכולים לשים את הדפים שלכם שאתם צריכים, לכתוב את זה. האמת היא שאני, אם הייתי במקומכם, הייתי לוקחת נגיד קלסר גם אפילו יותר גדול, ומשתמש לזה לכל המקצועות שלי. תעשו את זה. פשוט אני הייתי עצלנית אז. טוב, אז דבר הבא, קניתי מחברות, שאגב הקלסר עלה לי 10 שקל, וקניתי מחברות של, לא יודעת מה זה החברה הזאת, לא מעניין אותי, שורות רגילות, פשוטות, גדולות כאלה, שכמובן שכל בן אדם פשוט צריך מחברת לבית ספר, דבר חיוני, וזה היה לי 15 שקל. מה שיפה בזה שבחנויות אחרות, נגיד כמו חנויות שהן יותר יקרות נגיד לזה ככה, לוקחות דבר כזה קרוב ל-24 שקל. כאילו, למה? 15 שקל זה באמת מחיר סביר לשלושה מחברות שהן ממש טובות, כי אני גם כשהייתי בבית ספר גם השתמשתי בהן הרבה. עכשיו קניתי מלא טושים של כאלה. זה לא חברת שרפי כמו שכולם מכירים, זה חברת החיקוי שלה כמובן, וזה עלה גם 10 שקלים. תראו, יש כאן את כל הצבעים וגם כל צבע פעמיים, וכן, למה לא? כאילו, אני ממש חושבת שזה יכול לשמש לכם לצביעה וכל מיני קשקושים ביומן. אני האמת הייתי שמחה לקבל את זה, האמת שממש יפה לי את זה, כאילו, ברמה מטורפת. טוב, אז גם קניתי יומן, כמובן שכל אחד צריך לדעת יומן. אני חושבת שיומן זה דבר שממש עוזר להיות מסודרת ומאורגנת. אני אישית בצבא אפילו עם יומן אישי כזה שנתי כזה, שברושמת לי כל דבר, אפילו דברים הכי טיפשים בעולם, להתעורר בבוקר, ללכת לריצה, דברים כאלה, לא רציני, כאילו באמת, כי אני חושבת שאם את לא זוכרת דברים, ואם את צריכה לזכור משהו, אז יש לך את היומן. אז אני קניתי את היומן הזה, הוא חמוד כזה, זה חיקוי של ניקי, כי תראו, יש כאן כבשה אבל היא גם מתוקה, תראו איזה ממי, נכון? וככה את יכולה לרשום לך את מה שאת רוצה, וכן. וזה עלה לי 15 שקל. אז נגמר השקית הזאת.
זה לתקית הבאה. אז קניתי גם תיקייה לדפים, שתהיו מסודרים, ושהדפים לא יתבלגנו לכם. בטח גם ביום הראשון תקבלו מלא דפים, מלא זה. אז תמיד כזה נוח לשים את זה, ותראו את זה על כיסא, כאילו באמת. זה ממש נוח, וזה לא החומים המעצבנים האלה, תראו, זה גם מיני מאוס. אז כן. אני אוהבת את מיני מאוס, כאילו באמת, זה מיני מאוס ואת... איך קוראים לה? חדי קרן. אני מאוד אוהבת חדי קרן ואת מיני מאוס. בכללי דיסני זה הדבר הכי אהוב עליי. טוב, אז הדבר הבא, מצאתי לכם, אגב, זה עלה לי איזה 5 שקל, אני לא ממש זוכרת את המחיר המדויק של זה, שזה ממש משנה, אבל סתם... הנה, 5 שקל. אפילו סתם. טוב, אז הדבר הבא, קניתי קלמר, ותראו איזה מהמם הוא, וצבע גם ממש חמוד, ותראו, יש פה גם במבי קטן, ו... לא, זה ממש אהבתי את הצבע ואת הצורה, וגם זה ממש מתאים לטושים, עטים, שיודעים, קלמר. אז כן. אז נעבור על הדברים הבאים, מחקים. קניתי מלא מחקים חמודים. לא, עכשיו יוצאים. אז קניתי לכם ככה 8 מחקים, כאילו 2 כאלה, ובכל אחד יש 8 מחקים, ואתם לא מבינות איזה אדיר זה. זה מחק שבעצם את יכולה לשים את זה בתוך, כאילו בקצה הזה של העיפרון, ואז זה המחק שלך. איזה המצאה אדירה, כאילו, כשקניתי את זה, אני אפילו לא ידעתי את זה, ועכשיו פתאום הסתכלתי וראיתי, זה כזה, וואי, איזה מהמם זה, למה לא הכרתי את הדברים האלה כשהייתי בבית ספר? תראי איזה חמוד, קאפקייקס, וגלידה, וסוכריה, וואי, בא לי קאפקייקס. טוב, וזה המחקים האלה, וקניתי גם את המחק הזה, כי מי לא עושה טעויות, ובואו אני אגיד לכם מה זה אומר, 4 big mistakes, ואני עושה הרבה טעויות לצערי. אז תראו איזה מחק מהמם, צבע מהלב. כל המחק, מה אני עושה ממחק? וואי, אני מתרגשת כאילו במה שקניתי, זה מפחיד. כן, אז זה 3. וכמובן שצריך לעוד טעויות נוראיות שאת עושה עם העט, כשאת לפעמים רושמת ואז בטעות זה לא נכון, ואני יודעת שבתיכון אז צריך לכתוב עם עטים בבגרויות וכאלה במבחנים, אז תמיד שיהיה לך למקרה חירום טיפקס. אני אוהבת להשתמש בטיפקסים שהם טיפקסי עט ולא בטיפקס המריחה רגיל, כי אני חושבת שזה גם יותר מסודר וזה לא יודעת, כאילו אני מעדיפה את זה, כל אחד והרצון שלה, העדפות שלה. בוא נתפל כמה. זה כזה... סליחה, טוב, אז כמובן שצריך גם דבק, וזה על 5 שקל. אגב, כל המחקים שראיתם עלו לי 3 ב-10, והטיפקס עלה לי 5 שקל. וגם, עכשיו הדבק פה גם דבק, פשוט להדביק דברים. למה? וקנינו פה עוד מחקים. כאילו קניתי את זה כי תראו איזה מתאים זה בצורה ובצבע, כאילו לקלמר. וזה גם חמוד, תראו, יש לזה גם מחזיק כזה למחק כזה. בכלל, זה נוח כזה, כאילו לא... אני תמיד שהייתי מוחקת, רציני באמת, תמיד הייתי מוחקת, הייתי שונאת את ה... לא יודעת, את הלהעיף את ה... לגעת במחק, כי זה עושה לי צמרמורות, אני לא יודעת, כאילו, זה רק אני ככה טירוף הזה, שכאילו לגעת במחק, חשוב. קניתי גם מחשבון, תראו איזה צבע, כאילו עושה חשק ללמוד מתמטיקה. אבל זה מהמם, תראו, לא רציני, כאילו, וואו. הנה אני אלחץ, אוי זה עובד. לא, כאילו אני יודעת שבית ספר זה דבר חשוב, ומתמטיקה זה חשוב, וזה, ותלמדו, אבל בשבילי זה לא חשוב.
אוקיי, מה יצא לי מהפה עכשיו? טוב, אז נעבור עכשיו ככה לכלי כתיבה, ויש הרבה שקניתי. אז דבר ראשון שקניתי זה בעצם מרקרים, טושים מרקרים כאלה, כי אני דווקא, אני תמיד אהבתי את הצבע הצהוב והוורוד, ברור, אלא מה? הצבעים הכי אהובים עליי, ואני, אם אתם רוצות טיפים כאלה באמת כאילו מגניבים לבית ספר, איך להתכונן למבחנים ודברים כאלה, תרשמו לי, כי יש לי הרבה טיפים, תאמינו לי. אני חושבת שאני די המצאתי גם חלק מהטיפים. אז דבר נוסף שקניתי ככה מהכלי כתיבה, זה את העטים האלו. תראו איזה עיצובים מהממים, אפילו ראיתי אותם. תראו, ככה זה נראה. לסגור את זה, לשים את זה ככה, כאילו להניח את זה, וזה היה ככה עטים נראים. תראו זה מהמם זה. קניתי גם עטים פשוטים, צבע שחור, צבע כחול ואדום, כי תמיד צריך עט כחול ותמיד צריך שחור. כן, וזה גם העטים שאפשר לכתוב מי שבתיכון, זה העטים שממש מיועדים לך, כי אפשר לכתוב איתם, רק איתם האמת היא, במבחנים. האמת אני תמיד הייתי אוהבת לכתוב יותר בעטים מאשר בעפרונות, אז לא הפריע לי כל כך. ודבר הבא, אני התלהבתי, אני לא יודעת מה איתכם, מרקרים בצורת כאילו, וואט? מי שמע דבר כזה? תראו איזה חמוד זה, כאילו, אומייגאד, זה כזה לא יודעת מה להתלהבת, פשוט כאילו, אני כל כך יכולה ללהקים, כמו שאתם רואים, אני יכולה רק לשים לה בסופש, סבבה, אבל תראו איזה חמוד, וגם ה5 שקל והקלס, כאילו, למה? אני איתי זה עפרונות צבע, כי אף אחד לא מבוגר מדי בשביל לצבוע ולצייר, וגם אם פתאום משעמם לך באמצע השיעור, לא באמת ממליצה, אבל אם משעמם לך, אז תמיד את יכולה לקחת את היומן המקסים שאני הבאתי לך ולצבוע עם העפרונות צבע, אבל עדיין חשוב שתלמדי, וכן. וגם אם יש לכם שיעור, ציור או משהו כזה, זה טוב. אני נגיד עד היום צובעת ויש לי חוברת צביעה. טוב, ודבר הבא שקניתי זה העפרונות האלו. עיפרון בצורת עם יהלום קטן למעלה ועם חמודים כאלה. ווואלה, אני ממש אהבתי, כאילו, וזה, אגב, זה 0.7, אז אם נגמר לכם, כאילו, זה פשוט קונים חודי 0.7 וזה מתאים לזה. והדבר אחד לפני האחרון, מספריים, כי חשוב מספריים, זה הדבר האחרון, זה מדבקות של ניקי כזאת, ניקי מדומה. ותראו, לא רק מדבקות למחברות ולספרים יש לכם פה מדבקות ליומן. תראו איזה חמוד זה, זה גם וגם, ובתוך זה יש לכם בעצם 3 סטים, ובכל סט יש גם את זה וגם את זה. אז כן. טוב, אז זה בעצם כל החול קניות שלי לבית ספר, וכמו שאתם יודעות, אני סיימתי את הבית ספר שלי ואני התגייסתי, אז ככה שכל הדברים האלה החמודים פה הם לא ממש בשבילי, לצערי, הם בשבילכם. אז כל מה שאתם צריכות לעשות זה בעצם להירשם לערוץ שלי. אם אתם רוצות להשתתף בעצם בהגרלה, כל מה שאתם צריכות זה להירשם, לעשות לייק ולהירשם גם לאינסטגרם שלי, ותרשמו לי פה מתחת בתגובות מה הדבר שאתם הכי אוהבות בבית ספר, שיעור מסוים, מה לעשות, שעה מסוימת. אני אישית אני יכולה להגיד לכם שהדבר הכי שאהבתי בבית ספר זה שהוא נגמר. טוב, אז תודה רבה שצפיתם לי, ואני מקווה שאהבתם, ואני מקווה שתצטרפו, ואני אודיע על הזכייה בסוף החודש, כנראה יומיים לפני תחילת הלימודים, כדי שתוכלו, שתקבלו את כל הדברים לפני הבית ספר. אז טוב, יאללה.